שלום, החיים יפים, אך החיים לפעמים גם מסתיימים. ואין חברה שבה אין סדרים מיוחדים להיפרדות האדם מן העולם הזה, וליוויו עד שובו אל העפר. ובכן, כאשר אנחנו מבחינים שאדם עומד לסיים את חייו, אז מן הראוי שתמיד יהיו אנשים לידו, לפחות אדם אחד. לא חייב להיות, אבל זה טוב. אדם זקוק לחברה בשעה שהוא נפרד מן העולם. ראוי גם שאדם לפני פטירתו, כאשר אדם מרגיש שחייו הולכים ונעלמים, שיתוודה לפני הבורא על חטאיו, לחזור פעם אחרונה בתשובה שלמה, כדי שנשמתו תעלה בזכות אל בוראה. בנוסף לכך, מן הראוי, בשעה שהאדם נפטר, גם שישתדל לומר את הפסוק בתורה, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, והמלווים יעזרו לו גם במילים טובות, יסעדות. צריך מאוד להיזהר, לא להכחיש את מותו של אדם בשום פנים ואופן. אפילו להזיז את הכרית שעליה מונח ראשו, הדבר הזה הוא עלול להיות שפיכות דמים, לקרב את מותו של אותו אדם. בוודאי שאין מה לדבר על חלילה, לא המתת חסד ולא מיתת חסד ולא התאבדות חסד. החיים אינם שלנו, החיים הם של מי שנתן לנו אותם, ורק הוא הקובע מתי אנחנו מחזירים אותם. ולכן יש בהחלט למחות נגד כל מיני חקיקות שלצערנו התפשטו בעולם, המתירות בעצם מה שהיהדות רואה כרצח ממש. כאשר האדם נפטר, מן הראוי לתת לו כבוד אחרון, להשתתף בהלווייתו, והמנהג המקובל ביהדות הוא הקבורה. בימינו התחדשו גם מנהגים אחרים, כגון שריפה. היהדות ממליצה בהחלט לקבור, משום שאנחנו מכבדים את אותו כלי, הגוף, ששימש כמשכן לצלם אלוהים של האדם בחייו, ולכן מן הראוי שלא לבזותו בשום צורה שהיא. אלא אם כן מדובר בתרומת איברים, להצלת אנשים, ללימוד הרפואה, שלדברים האלה יש בהחלט ערך אידיאלי, ואפילו יכולים להיזקף לזכותו של הנפטר. אבל ביזוי כלשהו, בוודאי שאין לעשות. יותר טוב מכן לקבור. אני מודע לך שיש מדינות שבהן התנאים הכלכליים אינם מאפשרים תמיד קבורה, ולכן אם יבחרו לעשות שריפה, שיעשו זאת בצורה מכובדת. כמובן כל זה לא נאמר עבור יהודים, כי אם עבור בני נוח בלבד. לאחר מכן ראוי לכבד את זכרו של הנפטר על ידי מנהגי אבלות. מנהגי האבלות עניינם גם לכבד את הנפטר, אבל גם לאפשר בצורה הדרגתית הפנמה של האירוע הכואב, וגם הכנת החיים החדשים לאחר מכן. אין האבלות ייאוש, אין פה טרגדיה. יש פה קבלת דינו של הקדוש ברוך הוא, והמשכת החיים באופטימיות. מבחינה פסיכולוגית, מי שנהג מנהגי אבלות, באמת אחר כך מצליח לחיות את חייו בצורה יותר הרמונית ויותר שלמה. חלק מן האבלות הוא שהאדם נשאר בביתו ובאים לנחמו במספר ימים, למשל ביהדות 7 ימים. ויושבים, האבלים אינם קמים בפני שום אדם, אפילו בפני אדם מכובד. אנשים באים ואינם אומרים לו את המילה שלום, וגם הוא אינו אומר את המילה שלום, כי שלום מורה על שמחה. אבל יושבים, וכאשר האבל מחליט שהגיע הזמן שאפשר לדבר, הוא פותח את פיו. לא מדברים, אלא אם כן האבל החליט שהוא מדבר. אחרי כמה ימים גם עושים איזושהי התכנסות של המשפחה, של הידידים, ואומרים דברים לשבחו של הנפטר, מקיימים איזושהי מצווה לזכותו, לזכות המשכת נשמתו, ומשתדלים ללמוד מן האישיות החיובית, מהצדדים החיוביים באישיותו של הנפטר. גם בשעת ההספד מזכירים את הצדדים החיוביים שבו, ומתעלמים מן הצדדים שהיו יכולים להיות שליליים אצלו. ופעם בשנה עושים אזכרה, מזכירים ביום פטירתו את זכותו, פוקדים את קברו, ומשתדלים ללמוד ממנו ולהמשיך את החיים בשמחה מכאן ואילך. שלום.